ולכן שימו לב מה קורה. קואליציה של כל שונאי ישראל מחוץ. בהובלת הצורר ביידן. הפודל הבזוי שלו, היהודון שמכר את נשמתו לשטן, בלינקן. מצרים. האיחוד האירופי. קטאר. ומבפנים uh, כנופיית uh, קפלן. Uh, והכי uh, גרוע, צמד הדגנרלים, גנץ ואייזנקוט, שעושים הכל, אבל הכל, כדי, באמצעות החטופים, כפי שאמר כבר בתחילת המלחמה, מורם, רבם ומפקדם. מראי לבארות אהוד ברק, את הניצחון אפשר לטרפד באמצעות החטופים. ולכן, ודרך אגב, בלשון המעטה, גם המטכ"ל לא נראה נלהב בלשון המעטה מלהכריע סופית את החמאס. קרי לכבוש את רפיח ולהשתלט על ציר פילדלפי. שימו לב, כשמלאו 140 יום למלחמה, למטכ"ל שלנו עדיין לא הייתה תוכנית כיצד לכבוש את רפיח. אין ביזיון וחרפה אסטרטגית גדולה יותר מאשר... 140 יום למלחמה, כשברור לכל טוראי בטירונות שלא ניתן לסיים את המלחמה בניצחון מוחלט ללא כיבוש רפיח, ו140 יום לאחר תחילת הלחימה עדיין המטכ"ל לא בא עם תוכנית וגם לא הורה להכין תוכנית כיצד לכבוש את... רפיח! עכשיו אני רוצה אה, להסביר מדוע זה ככה. תראו, כל אלה, כל אותם שונאי ישראל מבית ומחוץ, יודעים היטב את הדבר הבא. היה ומדינת ישראל באמצעות לוחמיה הגיבורים. יכניעו באופן מוחלט את החמאס ויכו מכה ניצחת את החיזבאללה. או אז בבחירות שיהיו אה, בשנת תשפ"ו, 2026, לא, זה כבר יהיה תשפ"ז, כי אה, זה יהיה... בחודש אוקטובר הלועזי, שזה כבר תשפ"ז, uh, זה אחרי ראש השנה תמיד, סוף אוקטובר, uh, כל שונאי ישראל מחוץ, והמשת"פים שלהם מבית יודעים, כששני הדברים הללו יקרו, והבחירות שהתקיימו, כפי שאמרתי, בראשית תשפ"ז, או אז, המחנה הלאומי יבוא לכנסת לאחר הבחירות עם למעלה מ-70 מושבים בכנסת, uh, הכל בראשות נתניהו, שיבטיח בכך גם שביום השנה ה-80 למדינה, שנה אחר כך, תשפ"ח, uh, בערב הדלקת המשואות, נתניהו כראש ממשלה יישא את הנאום המרכזי. עכשיו, כדי למנוע את זה, ומבחינתם, ואין ספור מטעם אנשי כנופיית קפלן הבזויה, תוך כדי המלחמה אמרו שוב ושוב, אמרו שוב ושוב, בכובע של משת״פים של סינואר, שהאויב המסוכן ביותר למדינת ישראל הוא לא סינואר, שהרי הם המשת״פים שלו, אלא נתניהו, באמצע המלחמה. באמצע המלחמה. לשיטת כנופיית קפלן הבזויה, האויב הוא נתניהו. האויב, ורק אחריו, אולי, סינואר. כי הם מוכנים, הרי זוהי סוג של מלחמת קיום שנייה. כי אם אנחנו לא נכריע את החמאס, עתידנו כאן בכלל לא בטוח. בכלל לא בטוח. אבל האויב מבחוץ והאויב מבפנים מוכנים לסכן את קיום המדינה, ובלבד, ובלבד שיסכלו אה, את המשך כהונתו של אה, נתניהו. עכשיו, לכן, לכן, אה, ראש כנופיית קפלן, אהוד ברק, לוחץ בכל הכוח, וזה לא יעזור לו כמובן, על בחירות עכשיו. עכשיו, שבמערכת הבחירות הזאת כולם ילעגו על נתניהו, יפתח את הניצחון מוחלט. אין ניצחון מוחלט. כי כשיהיה ניצחון מוחלט, סופו של הגיס החמישי מבפנים הפוליטי הוא מוחלט וגמור. אבל אצלם הרצון להשמיד את נתניהו פוליטית עולה על כל דבר. ולכן מתנהל מהיום הראשון של הלחימה. מסע זדוני, שקרי, מתועב, מחלי, שכל כולו מכוון נגד נתניהו. כי שוב, בעיני בני הבלייה לטמאים האלה, המשת״פים של סינואר, נתניהו, כפי שהם אומרים באופן גלוי, נתניהו הוא האויב, לא סינואר. <אח> וכמובן, כמובן, הם מגייסים בכל הכוח את האויבים מבחוץ. ובראש ובראשונה, את הצורר הסנילי הגמור, שסיפר לנו שביום שני, עוד ארבעה ימים, יהיה הסכם. שימו לב כמה הסניליות משפיעה עליו. כשהיה פעם נשיא מאוד מאוד לא חכם בארצות הברית, הנשיא פורד. הוא החליף את ניקסון כשניקסון הודח למעשה. אמרו עליו שהוא כל כך טיפש שהוא לא מסוגל ללכת וללעוס מסטיק ביחד. עכשיו, אני אומר לכם שמצבו של פורד ביחס אה, לביידן הסנילי הצורר, הוא עשר מונים, עשרת מונים טוב יותר. עכשיו, ביידן, כשאמר את מה שאמר, אכל גלידה. עכשיו, אין כוח בעולם שביידן יכול לאכול גלידה ולעשות פעולה נוספת. קל וחומר לדבר על נושאים אסטרטגיים. לכן נפלטה השטות הזאת, שמוכיחה עד כמה הוא לוקה במחלת השיטיון. הוא אינו יודע בכלל מה נעשה סביבו. והוא uh, התקווה הגדולה שמתוך מסך השיטיון שאופף אותו, uh, הוא איכשהו יכופף את נתניהו. הוא איכשהו יכופף את נתניהו. Uh, כן, הנה, הנה, uh, אומרים לה, <laughs> ביידן עבר בדיקה רפואית ורופאו השקרן, הנוכל, הרמאי, הוא כשר לתפקד, הרי האיש... הבדיקה לא כללה הערכה קוגניטיבית. אה, בסדר, בסדר. עכשיו אני מבין, זה יכול להיות, יכול להיות, כן? הוא לא צפוי להתקף לב בקרוב, או, או דברים, אם כי הוא לא יכול ללכת באופן נורמלי, אם אתם כולם שמים לב. האיש לא יכול ללכת כראוי, קל וחומר לעלות ולרדת במדרגות, כשהוא עולה במדרג, במדרגות שמובילות לחיל אוויר מספר אחד של ארצות הברית, זה חתיכת... סיפור לראות אותו, והוא נפל לא פעם ולא עשר פעמים. אז בסדר, מבחינה פיזית, נניח, אני אתן לרופא הנוכל הזה ליהנות מהספק. אבל בכוונת מכוון, הוא לא נבדק קוגניטיבית, כי הרי כבר נקבע ממצא שהאיש הזה שלוקה במחלת השיטיון, אינו זוכר מתי הוא היה סגן נשיא, הוא לא זוכר את זה, מתי הוא היה סגן נשיא. וזה התקווה של כנופיית קפלן המזוהמת בראשות אה, אה, ברק, אה, אהוד, אה, שלא לומר על היודוק ויזלינג אה, אולמרט, אהוד, אה, העבריין הסדרתי הכבד מאוד. אה, אז אה, זהו זה. Uh, ואין לנו אלא להמשיך ולקוות, uh, כפי שעושה את זה עד עכשיו uh, סינואר, uh, שהוא ימשיך להציל אותנו מהידיים של האויב מבחוץ והאויב מבפנים.